פרק כ"ה. ויהי דבר אדוני אלי לאמור, בן אדם, שים פניך אל בני עמון, והנבא עליהם. ואמרת לבני עמון, שמעו דבר אדוני אלוהים. כה אמר אדוני אלוהים, יען אומרך, האח אל מקדשי, כי ניחל, ואל אדמת ישראל, כי נשמה, ואל בית יהודה כי הלכו בגולה. לכן הנני נותנך לבני קדם למורשה, וישבו טירותיכם בך, ונתנו בך משכניהם. המה יאכלו פרייך, והמה ישתו חלבך. ונתתי את רבה לנבי גמלים, ואת בני עמון למרבת צאן, וידעתם כי אני אדוני. כי כה אמר אדוני אלוהים, יען מחאך יד ורקעך ברגל, ותשמח בכל שעתך בנפש אל אדמת ישראל. לכן הנני נתיתי את ידי עליך, ונתתיך לבז לגויים, והכרתיך מן העמים, והאבדתיך מן הארצות, אשמידך, וידעת כי אני אדוני. כה אמר אדוני אלוהים, יען אמור מואב ושעיר, הנה ככל הגויים בית יהודה, לכן הנני פותח את כתף מואב מהערים, מערב מקצהו, צבי ארץ בית הישימות, בעל מעון וקרייתימה, לבני קדם על בני עמון, ונתתיה למורשה, למען לא תזכר בני עמון בגויים. ובמואב אעשה שפטים, וידעו כי אני אדוני. כה אמר אדוני אלוהים, יען עשות אדום במקום נקם לבית יהודה, ויאשמו אשום, וניקמו בהם. לכן כה אמר אדוני אלוהים, ונתיתי ידי על אדום, והכרתי ממנה אדם ובהמה, ונתתיה חורבה מתימן, ודדנה בחרב ייפולו. ונתתי את נקמתי באדום ביד עמי ישראל, ועשו באדום כאפי וכחמתי. וידעו את נקמתי נאום אדוני אלוהים. כה אמר אדוני אלוהים, יען עשות פלישתים בנקמה, וינקמו נקם בשעת בנפש למשחית, איבת עולם. לכן כה אמר אדוני אלוהים, הנני נוטה ידי על פלישתים, והכרתי את כרתים, והאבדתי את שארית חוף הים, ועשיתי בם נקמות גדולות בתוכחות חמה, וידעו כי אני אדוני בתיתי את נקמתי בם. פרק כ"ו. ויהי בעשתי עשרה שנה באחד לחודש, היה דבר אדוני אלי לאמור, בן אדם, יען אשר אמרה צור על ירושלים האח, נשברה דלתות העמים, נסבה אלי, אם מלאה הו חורבה. לכן כה אמר אדוני אלוהים, הנני עלייך צור, והעליתי עלייך גויים רבים, כהעלות הים לגליו, ושיחתו חומות צור, והרסו מגדליה, ושיחתי עפרה ממנה, ונתתי אותה לצחיח סלע. משטח חרמים תהיה בתוך הים, כי אני דיברתי נאום אדוני אלוהים, והייתה לבז לגויים. ובנותיה אשר בשדה בחרב תהרגנה, וידעו כי אני אדוני.
כי כה אמר אדוני אלוהים, הנני מביא אל צור נבוכד רצר מלך בבל מצפון, מלך מלכים בסוס וברכב ובפרשים וקהל ועם רב. בנותייך בשדה בחרב יהרוג, ונתן עלייך דייק, ושפך עלייך סוללה, והקים עלייך צינה. ומחי כבולו ייתן בחומותייך, ומגדלותייך ייתוץ בחרבותיו. משפעת סוסיו יחסך אבקם, מכל פרש וגלגל ורכב קרעשנה חומותייך. בבואו בשעריך כמבואי עיר מבוקעה. בפרסות סוסיו ירמוס את כל חוצותייך, עמך בחרב יהרוג, ומצבות עוזך לארץ תרד. ושללו חילך, ובזזו רכולתך, והרסו חומותייך, ובתי חמדתך ייטוצו, ואבנייך ועצייך, ועפרך בתוך מים ישימו, והשבתי המון שירייך, וכל כינורייך לא יישמע עוד. ונתתיך לצחיח סלע, משטח חרמים תהיה, לא תיבנה עוד, כי אני אדוני דיברתי נאום אדוני אלוהים. כה אמר אדוני אלוהים לצור, הלא מכל מפלתך באנוק חלל, בהרג הרג בתוכך ירעשו האיים, וירדו מעל כסאותם כל נשיאי הים, והסירו את מעיליהם ואת בגדי רקמתם יפשוטו, חרדות ילבשו, על הארץ ישבו, וחרדו לרגעים, ושממו עלייך, ונשאו עלייך קינה, ואמרו לך, איך עבדת נושבת מימים, העיר ההוללה, אשר הייתה חזקה בים, היא ויושביה אשר נתנו חיתתם לכל יושביה. עתה יחרדו האיים יום מפלתך, ונבהלו האיים אשר בים מצאתך, כי כה אמר אדוני אלוהים, בתיתי אותך עיר נחרבת כערים אשר לא נושבו, בהעלות עלייך את תהום וחיסוך המים הרבים, והורדתיך את יורדבור אל עם עולם, והושבתיך בארץ תחתיות כחורבות מעולם את יורדבור, למען לא תשבי, ונתתי צבי בארץ חיים. בלהות אתנך ואינך, ותבוקשי ולא תמצעי עוד לעולם, נאום אדוני אלוהים.